כי עכשיו יש כאן 22 שחקנים שרוצים לרוץ, כדורגל, מחזור 22. המשחק השישי של המחזור הזה, מחר הוא יושלם בדרבי דרומי, כאן זה דרבי קצוות, ראשונה ערב המחזור, מול האחרונה. מכבי תל אביב תתקוף שמאלה במחצית הזו. כדור של טל בן חיים. דוד זאדה על קו שמאל. בצד השני דור מיכה ביכולת מצוינת בתקופה האחרונה. בתוך הרחבה נכנסים כבר שלושה. קיארטנסון מגיע ויורה כדור ראשון החוצה. וברק יצחקי שואל את קיארטנסון למה לא פתח את הרגליים. והכדור שלו מתגלגל החוצה האיסלנדי. עם הזדמנות ראשונה מוחמצת. קיארטנסון. העונה הזו כבר עם 18 שערים בכל המסגרות, 10 בליגה. בכל מקרה, התקפה נהדרת של מכבי תל אביב, כבר בפתיחה, שילוב יפה בין כל השחקנים. קיארטנסון שקיבל את הכדור הופתע ממצב אידיאלי לשער. אם הוא, אתה יודע מה, אם עובר 10 דקות והוא חם, זה כדור שחייב להיות במסגרת. חביבי, הוא לא קבע כבר חודש, כבר 3 משחקים רצופים. קיארטנסון רעב לשערים. אבל אל תשכח, הוא יושב גם בחוץ. במשחק עם באר שבע הוא לא שיחק. נכון, נכון. הנה אקו בהתקפה. הכדור הזה בידיים של רייקוביץ'. במחזור הקודם 1-0 של אקו מול רעננה. מי אם לא הז'ובל כבש את השער? מכבי תצטרך להשגיח טוב טוב על הז'ובל. זה מסוג השחקנים, הוא סך הכל בין 24, אבל שחקן גבוה באמת, שחקן מאוד מסוכן כשהוא מגיע למצב, צריך להשגיח עליו. בלקמן מופל, יש עבירה. עושה קדלר. דיב אדלר עם המשחק ה-14 שלו העונה. זה משחק חמישי שבו הוא שופט את מכבי תל אביב. היא ניצחה כשהוא שופט את סכנין, את מכבי חיפה. הפסידה לבאר שבע, סיימה בתיקו עם מכבי פתח תקווה. אני מקווה שלא נרגיש אותו היום. בהחלט. הנה הכדור עולה. והנה הכדור נבעט לעמוד. בבין. כמעט 1-0. זה עוד לא נגמר. יצחקי מרחיק את זה. אבל המצב השני כבר של מכבי תל אביב, תוך 2.5 דקות. נו, מה נגיד על זה? איזו פתיחה, מכבי תל אביב. כן, עם כמעט 1-0. שני מצבים נהדרים, שני מצבים, אחד קיארטנסון ובבין, שמגיע פה, אתה יודע מה, כשחקן אחורי הוא מגיע במצב מצוין, זה היה צריך ליפול לשחקן התקפי, לא הגנתי. זה כדור שחייב להיות ברשת. חייב. אבל הנה אקו בהתקפה. רוני קאצ'י עושה את התנועה. הכדור הזה הולך אל פרחת. פרחת עכשיו לרגל שמאל והוא בועט, אבל יש לנו אחלה של פתיחה עם מצב ראשון גם לאקו. אנחנו רואים ששלושה בלמים גם באקו בזמן שהקבוצה תוקפת, אנחנו רואים את הכנפיים, שני המגינים, כמו פרחת עכשיו שהגיע למצב מצוין ובעט החוצה אמנם, אבל אנחנו רואים את המגינים שמגיעים לחלק הקדמי מפני שהם משחקים משוחרר מאוד. פרץ מאבד, הכדור הזה של בבין. מכבי חיפה ואשדוד היו הקבוצות היחידות שיצאו מכאן ללא נקודות בעונה הזו. עכו ניצחה אותן. הכדור של פטוקיו שלא מצליח להשיג קרן. ינון אליהו יוצא עם זה קדימה. קניקובסקי, יש כאן כניסה. צהוב או לא במקרה כזה?
בוא תראה. תראה, יכול להיות זה צהוב. זה צהוב, זה יכול צהוב. להיות צהוב, אבל כנראה שאדלר לא רוצה, אתה יודע, איך זו, אומרים. זו סלחנות תחילת המשחק, זה, כן, זה החוק. זה המזל שזה תחילת המשחק, אם זה באמצע המשחק יש פה צהוב. עכשיו דרך אגב, אם יהיה הפוך עכשיו כניסה דומה, אתה לא, גם שם הוא יוותר, הוא לא ייתן להם גם כן את הצהוב. אם זאת תהיה עבירה של אקוי, השופל מוריד את הכדור, קניקובסקי. אריקאצ'י ינסה להשתלט על הכדור, לא מצליח. טיבי עכשיו, אל בלקמן, ינסה קדימה, קיארטנסון כבר ממתין. בלקמן רואה אותו, הכדור לא מגיע לקיארטנסון. שטראוס במקום, משחרר כדור גבוה אל אריקאצ'י, אבל זה חזק מדי. איזה מהירות הולכת המשחק, פעם ימינה, פעם שמאלה, פעם אקו, פעם מכבי תל אביב. אתה יודע מה, משחק מאוד מהיר לשני הצדדים. שתי הקבוצות מאמרות פה על, איך אומרים, על שערים. כן, אקו הרחק כאן את שתי השתיים מארבע מובילות במשחקים הביתיים האחרונים, והפסידה רק 0-1. כדור של פרץ. פרץ גם נמצא בכושר מצוין. אתה יודע, הילד הזה חיכה תקופה ארוכה מאוד בחוץ. ואתה יודע מה? השתלם לו, השתלם לו להמתין. זה נכון, אגב. אבל כשקבוצה, אתה יודע, רצה עם 22 נקודות מתוך 24, אתה יכול להגיד שמישהו בכושר לא טוב? לא, אבל אלה שמשחקים עושים את הנקודות. ילדים כאלה נכנסים להרכבים כאלה של הקבוצות הגדולות. לגמרי. זה מבורך. זה נכס למועדון. פרץ מעביר את הכדור לאחור, עכשיו בפין. מכבי תל אביב בכל הסיבוב הקודם השיגה 23 נקודות, ובשמונה מחזורים בסיבוב הזה היא משיגה כמעט את אותו מספר, מה שמראה על ההבדל הגדול. בלקמן מנסה למצוא את בטוקיו, עכשיו זה פרץ. פרץ לא מצליח לעבור, אבל הכדור הזה יישאר של מכבי תל אביב. בטוקיו. עכשיו מיכה. נסה ולא מצליח לעבור. הוא חזק מדי עבור קניקובסקי. השאלה היא מה קורה, יוכלו להחזיק קצב במשחק כזה, קצב כזה מהיר, במשך 90 דקות כמובן. מפני שלמכבי תל אביב יש ספסל. תשמע, אני לא מקנה באף אחד, יש פה את ריקן. יש פה את קניוק, יש פה אלירה נטר, יש פה את שוינפלד, נשמע, חתיכת צוללה. אתה לא מקנה באף אחד, אבל השנה יש קרב, יש קרב. זה לא, זה לא קרב, רק ראש בראש, גם, זה ספסל. לפחות שלוש קבוצות שרצות לאליפות. אבל שיש לך ספסל כזה טוב. הכי עמוקה, אתה אומר, בליגה? אני חושב מבחינת חומר השחקנים, כן. יש כאן עבירה, אבל בטוקיו בכל זאת יוצא עם הכדור, מעביר אותו לפרץ. שוב בטוקיו. אדלר צודק, אין כאן עבירה, פרחת. גישה נכונה של פרץ, לפני שברונו מגיע. הביקור השלישי של מכבי תל אביב העונה כאן באצטדיון הזה. הספיקה לנצח כבר את קריית שמונה ואת סכנין. כאן אני רוצה לעשות את הטריפל. יש כמה מגרשים העונה שסופגים את כל המשחקים, אתה יודע, גם בנתניה, גם בפתח תקווה, פה בעכו.
יש הרבה מאוד משחקים. ואתה יודע מה, צריך גם לציין, אצטדיון יפה. למרות המיקום, אצטדיון יפה, ומי שבאמת עושה את זה, כל הכבוד. רק צריך לבוא יותר קהל מקומי, זה עדיין חסר בעכו. פרחת, עכשיו אוניקאצ'י. קניקובסקי משחרר כדור, אבל הקבוצה של טוויזר, למרות הביתה העקומה הזו, בהחלט במשחק. כן, הם במשחק עכו, אבל קניקובסקי עכשיו, היה לו עוד זמן להחזיק את הכדור, ללכת עוד כמה צעדים קדימה ולבעוט, הנה פה אנחנו רואים את זה, יכול היה ללכת עוד קצת ולבעוט, אבל ניער מאוד, בכדי שלא לאבד את הכדור, ניער, אבל הפסיד את הביתה הטובה יותר. 2-2 באיומים, 10 דקות עברו, הגיע הזמן שתנסה לשחזר את השיר בחדר הלבשה. מה הם שרו בדיוק שם לפני המשחק? הם שרו שם שיר עידוד כמובן לעצמם. זה הזכיר לי, להגיד לך משהו מצחיק, זה הזכיר לי את גולדסטאר שאנחנו שרים לפני כל משחק. אתה יודע מה, אני פעם ראשונה שומע את זה ורואה את זה, אבל אני מצדיע. אם שחקנים יכולים לשיר לפני משחק... אתה מצדיע על הווקליות, שרו יפה גם אתה. שרו גם יפה, אין ספק, וכל הכבוד, אני חושב שכן ירבו. כן, זו מכבי תל אביב לפני המשחק הזה. והכדור עכשיו של בלקמן חומק לו החוצה. אבל זה מראה על מצב רוח טוב, על חדר הלבשה. בריא. בדיוק, בריא, זו המילה. וזה לא היה ככה בנובמבר, דצמבר, אני מזכיר לך, בתקופה הקשה בליגה, בתקופה הגרועה באירופה. בתקופה שצעקו לקרויף, אתה יודע, גם כן היה פה ושם, כאילו, שהוא לא עושה את העבודה, והביתה, וכל מיני דברים כאלה, אבל היום קרויף עומד באמת זקוף, אבל אתה יודע מה, לזכותו, אני כל שבוע רואה את זה ושומע, שהוא אומר לכולם לרדת לקרקע, כמובן לא להסתנבר מזה ולהמשיך. וזה בסדר. שוב כדור ארוך, וברייקוביץ' יוצא, כי אמנם השופל היה בנבדל, אבל הוא ניקאצ'י לא. תשמע, לא היה חסר שכל השחקנים של מכבי עומדים מרימים את היד לנבדל, והיה שם ז'ובל ואונוקאצ'י, הם היו שם לבד ויכלו לעשות, אתה יודע, להפתיע אותו פתאום מאחור. היציאה קדימה של אקו, אוניקאצ'י משאיר את הכדור, עכשיו ברונו מקבל, לא, הכדור הולך אל פרחת. שינוי כיוון מצוין של רייכרד. ברונו. תשמע, מקום אחרון של אקו אמנם, אבל היא משחקת כדורגל, אתה יודע מה, לא מתגוננת, לא סוגרת איזה בונקר, ומאיימת גם על מכבי תל אביב. הנה דוד זאדה יוצא קדימה. יצחק עם השיר, כדור זה שוב לאחור אל טיבי. עכשיו בן חיים. בבין, פרץ, שוב טל בן חיים, יוצא קדימה. והנה פרץ, שיארטנסון בצד ימין, לא מצליח להשתלט על זה, שיש ראשון. ועכשיו קניקובסקי, שחקן מהיר, בואו נראה את ראיית המשחק שלו. הז'ובל עושה תנועה, קניקובסקי הולך לבד, משאיר את הכדור להז'ובל, ביתה! והכדור הזה הולך לקרן, אבל זו התקפה, לא של קבוצה במקום האחרון. יופי של מצב. תשמע, זו לא קבוצה של מקום אחרון, היא משחקת כדורגל יותר טוב מהרבה מאוד קבוצות. אנחנו ראינו פה יציאה, אתה יודע מה, באמת יציאה קלאסית, איזה
הכנת כדור לאז'ובל, והאז'ובל בועט עם רגל שמאל יוצא מן הכלל, אבל כמובן רייקוביץ' נמצא במקום וסוגר, ויש פה קרן, ואקו בינתיים עושה עבודה, והאז'ובל יכול להחזיק את הראש. אבל לפחות על פי רבע שעה הראשונה הוא יכול להחזיק את הראש, אבל הוא יכול גם להיות מעודד, כי כבר מצב שלישי ברבע שעה. אקו נראה טוב, הנה בא הכדור, עוד קרן. יצחקי היה עם הראש. עכשיו יעלה הכדור. ורייקוביץ' שם את היד, הנה עוד איום. תשמע איזה דחיפות יש ברחבה ותפיסות, שים לב. תשמע, יש הרבה תפיסות, וזיו אדלר עומד קרוב, אבל רייקוביץ' במקום. אני מסכים איתך. וזו בעיית העקביות של השופטים, כי אם אדלר מחליט לא להתייחס לכל הבלגן ברחבה, זה בסדר. אבל לפעמים זה קורה כששופט פתאום מחליט. בדיוק, מה ששונה. שזה פנדל באופן לא עקבי. אם הוא רץ עם זה כל המשחק, אז זה בסדר. נכון. קניקובסקי מעלה. הנה הנגיחה על הידיים של רייקוביץ', אבל עוד מצב של אז'ובל. איך משאירים לבד את מלך השערים של אקו? דיברנו על זה, יש לו משחק ראש יוצא מן הכלל, שחקן גבוה מאוד, צעיר מאוד, ואתה יודע מה? הוא צריך לשחק בקבוצה גדולה. עכשיו בן חיים. הכדור של בבין. טיבי. שוב הלחץ של אקו. בן חיים. ובבין נלחץ, ובבין מעביר את הכדור לאחור. אז'ובל לא מצליח להלחיץ את רייקוביץ'. מכבי אסור לה לעשות את השטויות האלה ולא להשתעשע מאחור. זה יכול לעלות להם בחטיפת כדור וביוקר. הכדור של טיבי. עכשיו טל בן חיים. קיארטנסון, לא מדויק. והנה רותם זינו. צהוב. אתה זוכר שפרץ כבר עשה עבירה די חריפה? זה דבר של צהוב, הוא תופס אותו בחולצה. כי אתה יודע, חצי עבירה של צהוב, לא, עוד לא, חצי, לא, לא, זה לא, כבר זה צהוב. זה צהוב, תראה איך הוא מושך אותו עכשיו. הנה, בבקשה. אדלר צודק. זה צהוב צודק. היה ו... החלטה מדויקת. ולו רק, כי היה כבר לפרץ... כן, ואתה יודע שהוא לא רצה להוציא, עם הצעקות והשריקות, הוא הלך לזה. בסדר, אז גם אם מישהו עזר לו באוזנייה, או גם אם הצעקות עזרו, זה גם... גם יכול להיות. זה גם בסדר, כי זו החלטה מדויקת. אולי עכשיו מתפרצת צהובה. הכדור פנימה על קיארטנסון, אבל הוא לא מצליח להשתלט עליו. ליאב, מה קורה? כן, אז הבקשה של איציק טוויזר, קודם כל מהשחקנים בחלק הקדמי, לחץ על כל שחקני ההגנה של מכבי תל אביב. הוא לא רוצה הנעת כדור מסודרת, שתעשה משחק מסודר מבחינת היריבה שלו, ומעבר לזה, אחרי ההחמצות האחרונות, מסתובב לספסל ואומר לעוזר שלו, דוד מרטן, היינו צריכים להוביל כבר לפחות 1-0. עוד לא הבקיע שער, והוא כבר גרידי. קודם שיהיה 1-0. אבל טוויזר הכין את הקבוצה שלו נהדר. 19 מצוין, דקות מצוין, ראשונות, מצוין. ואנחנו רואים שהכל נראה טוב. הכדור הזה מורחק. משחק שמיני של מכבי תל אביב כאן באקו. היא הפסידה רק פעם אחת באצטדיון הזה. צריכה עוד 6 פעמים.
הניצחון האחרון של עכו על מכבי תל אביב היה לפני 6 שנים. גם במחזור ה-12 של עונת 2011-12. אז היא ניצחה 3-0. מוחץ! שאפילו ניסו קפילוטו הבקיע יחד עם פלצ'וק ושפוביץ'. אבל אלו זיכרונות של פעם. אנחנו מזמינים אתכם לבחור את השחקן המצטיין. תנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, ביחרו, אולי תזכו בפרס. כל המסחריות של פיאט עם 5 שנות אחריות. כן, 5 שנות אחריות. פיאט פרופשיונל. פישמרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני. שדרות שאול המלך 33 תל אביב. הטכנאי הגיע מחר, אבל זה נופל על המשחק. בטורנדו תהנו משירות טכנאי בתוך יום. קניקובסקי. הנה הכדור הזה נכנס טוב. וזאת תהיה קרן, שוב, עכו מאיימת. הפעם הכניסה של בלטקסה. היה גם נבדל של בלטקסה. עוד קרן לעכו. הנה הסיבוב, הכדור הזה של בלקמן יוצא החוצה. 21 דקות מאוזנות, 21 דקות שבהן לעכו יש יותר מצבים בינתיים. תראה, עכו צריכה מהדברים הנייחים האלה, שהרבה קרנות והרבה מצבים נייחים, היא צריכה לנצל את זה. היא לא תגיע יותר מדי לשער של מכבי תל אביב בהמשך. זה גם נכון. רוני קאצ'י. צריך לשמור על הכדור. אבל זה יוצא החוצה, ושוב כדור של עכו. למורת רוחם של הצהובים, הרוב ביציע. בלטקסה. הנה בא הכדור, הז'ובל! ושוב רייקוביץ'! ושוב הז'ובל מחטיא! הפעם הוא היה צריך לשים את זה ברשת. קודם כל זה כדור שמהראש חייב להיות לאחד הפינות. ימינה, שמאלה. אם נראה את הז'ובל, שים לב, הז'ובל עומד, מסתכל על הכדור, ויכול לכוון אותו לאן שהוא רוצה. אנחנו רואים פה את ההגבעה, שים לב, כמה זמן יש לו לכוון את הכדור. הוא נוגח לו ממש לאמצע השער, לרגל של רייקוביץ', ואין ספק, רייקוביץ' אין לו הרבה הרבה מה לעשות, אלא להדוף עם הרגל, ועכו פה באמת, מכבי ניצלת ממצב מביך. בן הז'ובל הוא פחות או יותר הסיכוי היחיד של טוויזר לראות שער של עכו. הבחור הזה כבש 3 שערים בחודש וחצי האחרונים, אבל בעיקר הוא היחיד שכבש בחודש וחצי האחרונים מאז השער המצמק של קניקובסקי מול סכנין. תראה, יש לו כמות של 6 שערים בדיוק כמו אלירן עטר. אל תשכח איפה זה משחק ואיפה זה משחק. אתה תשמע, ב7 משחקים רק שחקן אחד כובש לקבוצה. בסדר. פה הבעיה. זה מראה, לא, אבל זה מראה שהשחקן הזה הוא שחקן שיודע לעשות את העבודה. אבל מה שהיה פה לפני כן, תשמע, זה חוצפה. 3 בלמים משחקים במכבי תל אביב. רואים שהז'ובל מקבל כל פעם מצב לשער. אף אחד לא מכסה אותו עם 3 בלמים. זה, תשמע, תעודת עניות להגנה ולקרויף. של אני לא יודע אם הוא מאיר או לא לאותם שחקנים. הכדור הזה בחוץ, אבל אם אתם שמים לב, אם אתם סתם עוברי אורח ולא ממש ישראלים, אז דעו לכם שהקבוצה בכחול היא הקבוצה במקום האחרון, לא הצהובים. רק חידדתי נקודה. בוא תראה. אבל רגע, בוא נראה את רייכרד. הוא עושה בחוץ. תסתכל עכשיו, מה שהוא עכשיו עושה עכשיו. עכשיו תראה את בן רייכל, שהקהל שורק לו בוז. הנה, הקהל שורק, הקהל הצהוב שורק לו בוז, אז רייכל לא מתאפק. הוא שר איתם ביחד. כן. אתה רואה, אבל הוא לא צריך לעשות את זה. הוא לא צריך לעשות את זה, אבל אתה יודע, לא, זו... לא, שחקן לא צריך להקשיב. זו לא תגובה... צריך להיות שקוע במשחק. ביחס לרייכל זו תגובה עדינה, זה בסדר. כלומר, זה לא בסדר, אבל ביחס לרייכרד, כן.
25 דקות. טיבי. אל בן חיים. כמו שאתה אומר, שעד מתי יהיה כוח לאקו ללחוץ כל כך גבוה, כי היא לוחצת לפרקים גם קרוב לקו ה-40 של מכבי תל אביב. מקובסקי מצליח להרחיק, עכשיו הוא ניקאצ'י. אג'ובל, והנה ברונו איבה. אחת עושה את התנועה, אבל הכדור שם מגיע אליו, ואחת מאבד. אני יצחקי. יצחקי משחרר את זה לקיארטנסון, אבל הכדור חזק. שטראוס, כדור ארוך. אג'ובל לא מגיע לפני בבין, אבל אדר מסמן על כדור של מכבי תל אביב. לנגיעת היד של קניקובסקי. על דבר כזה בדרך כלל מקדמים צהוב. לא, אבל אדר נותן כדור של מכבי תל אביב. אני לא בעד הצהובים, באמת. לא, יש פה היגיון, כן. אדלר מחליט שזה לא מספיק חריף, דרמטי. תראה איזה לחץ אקו עושה. בבין. עכשיו פרץ, יוצא מזה ומופל, ואדלר יוציא כרטיס צהוב לרייכר. לא. הוא צריך להוציא כרטיס צהוב, כי זו עבירה מאחור. תשמע, אמנם הרגליים של רייכרד הלכו ככה מסביב לפרץ ופן הרגליים, עשו לו סביבון כזה, אבל אני לא ראיתי מגע. לא ראיתי מגע. לא הייתה פגיעה של צהוב. לא הייתה פגיעה. לא הייתה פגיעה בכלל, אני לא חושב שהייתה עבירה. הייתה נגיעה, אבל זה לא, אתה יודע, זה לא משהו גס שלתת פה כרטיס. מכבי תל אביב כבר כבשה העונה 9 שערים מחוץ לרחבה. הנתון הטוב בליגה, האם לקמן יעשה את העשירים? יש לו בעיטה טובה, יש לו בעיטה חזקה, אם זה יהיה במסגרת. בוא נראה את שטראוס, הנה בלקמן בועט רע, הישר לחנייה. אין על איזה גג של רכב חונה. זה נכנס לא לתוך רכב, זה נכנס שם. זה נכנס, כן, זה מדלג על כמה רכבים. אבל בכל מקרה, תשמע, אקו בדקות האלה שלטו יותר. הנה, בואו נראה את שתי ההחמצות הגדולות של בן אג'ובל. היו לו 3, אבל בואו נראה את השתיים היותר משמעותיות. הנה אחת עם הרגל. והוא בועט מצוין. והנה השנייה עם הראש. וואה, זה כבר קשה להחמיץ. נכון, והייתה לו, בין לבין הייתה לו גם עוד החמצה עם הראש פחות, פחות גדולה מהשתיים הקודמות, או מהשתיים שהראינו. נכנסים אל הדקה ה-30. 0-0. אבל יש קצב טוב, יש הזדמנויות, בעיקר לאקו. אליהו משאיר את הכדור לשיש. מפליא אותי, אתה יודע, אז אני אחזור על זה עוד הפעם. 3 בלמים, והג'ובל נמצא כל הזמן במצב של בעיטה, נגיחה ולבד. אז להאשים את ההגנה, או להגיד כמה הג'ובל גדול בהתמצאות שלו? גם הג'ובל שמתמצא ברחבה, יודע לעמוד טוב במקומות הנכונים, וגם בלמים שלא סוגרים אותו, בין השאר לשחקן, חייב להיות שחקן של מכבי.
היה שם מפגש בין שיש לבלקמן, שיש שואל את הכוון מה זה, ובואו נראה מה זה עם קניקובסקי. לא, אין מה זה, כי הפעולה של דור פרץ מצוינת. תשמע, קניקובסקי גם, אתה יודע, הכין להז'ובל, ושחקן שמאיר מאוד, זריז, יוצא מחלקת הנוער של מכבי תל אביב. ותדע לך, אסור לעזוב אותו, הוא יכול להפתיע אותם באיזה מתפרצת, כמו שהוא עשה אחד מהם. מחליק שם בן חיים, קניקובסקי לא מצליח לחטוף את הכדור, ואולי עכשיו יצחקי, קיארטנסון, קיארטנסון אל השער, וזה לעמוד! עוד הפעם עמוד. עוד הפעם עמוד. זה עוד לא נגמר. בלקמן, בטוקיו. הנה בא הכדור. וגם הפעם אין שער. השופל ראשון עם הראש, קניקובסקי. שוב מול פרץ. ניקאצ'י, יש שם עבירה עליו. אתה יודע מה שמדהים פה? המשחק הזה כבר צריך להיות עם ארבעה שערים משני הצדדים, ובינתיים עוד אין לנו שער. אז אני ואתה חסרי מזל בעצם. לא, אנחנו, תשמע, כשכנס הראשון, קבל שיטפון. איזה בעיטה נכונה של קיארטנסון, אתה יודע, הוא מסובב את הכדור לפינה הרחוקה. חוסר מזל. השובל. אישה טובה של בן חיים. תדע, גם שער אחד, לא משנה לאיזה כיוון, יכול לשנות גם את סגנון המשחק של אותה קבוצה שסופגת. זה אומר שאם אקו תקבל שער, יכולה לוותר על בלם, להכניס שחקן אחר התקפי יותר, וללכת קדימה. כמובן במחצית השנייה, לא... לא, לא, אני מדבר בכלל. אם קבוצה פה סופגת, היא תוותר על שחקן הגנה אחד, ותלך קדימה. אז בינתיים הצהובים הם לצד של מכבי תל אביב. הנה בלקמן עם מרפק. ואני אומר לך שבלקמן מחזיר לשיש על מה שקרה קודם, ואני עוד אומר לך שיש שופטים שמוציאים על זה כרטיס אדום. זו פגיעה מכוונת עם המרפק, זה מכוון, לפנים. רגע, זה מכוון דחיפה, לפנים דחיפה. המזל שלו שזה לא מכה. אתה יודע, לפעמים אתה נותן את זה עם המרפק מכה לאחור, זה אדום. הייתה פה דחיפה חזקה, אבל לא גסה מדי. ושוב, אני הולך עם אדלר, הוא לא רוצה להרחיק שחקנים, והוא מנסה, אתה יודע, לשמור על ההיגיון, ולא להוציא כרטיס אדום, אבל היה יכול, היה יכול לעשות את זה. לירן מתחיל להיות צהובים במגרש, כבר כמה צהובים טובים, ועכשיו כל החלטה, אתה יודע, כל החלטה, כל טעות של שחקן יכול לעלות פה באדום, צהוב שני. פרחת, שומר על הכדור? לא, הכדור הזה יהיה של מכבי תל אביב. הנה צהוב, על כלום. איזה טיפשות של שחקן. ברונו מקבל את הצהוב. ברונו איבה עם, כן, עם הכרטיס. על כלום, אבל מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה בועט את הכדור? אחת עשרה דקות להפסקה. הכדור של טיבי. עכשיו יצחקי. בטוקיו, אל פרץ. פרץ מאבד, לא, מצליח לשמור על הכדור ולהעביר אותו ליצחקי. והנה יצחקי דוהר ופשוט נופל. כן, נתקל שם בברונו. טוב, בואו נזכר למה איבא מקבל כרטיס על הביתה הזו. זה הצהוב. אפס אפס. זו הייתה התוצאה
המשחק של מכבי תל אביב מול בני יהודה, המשחק החוץ האחרון של הצהובים. לא רוצה לאגור פעמיים 0-0 ברציפות. אתמול ביתר מנצחת, תוקפת אותה. הפועל חיפה מפשלת מול רעננה ונעצרת, לא מצליחה להיצמד למכבי תל אביב. מחר באר שבע, וכאן אקו באמת עומדת בכבוד בינתיים. כן, אין כמו פעולה כזו של רייכרד כדי לגרום לחיוך אצל הצהובים שנדמו. היציע במכבי תל אביב שכח לעודד. ועכשיו קניקובסקי, רוני קאצ'י, מקבל את הכדור. השופל משום מה לא דוהר אל תוך הרחבה. עכשיו הוא מתפנה, מקבל, מאבד. הנה בלקמן. אני לא רואה את הצהובים בטירוף. לא, לא רואה לא, אותם מקבי, דוהרים קדימה. מקבי יש לה קצת נפילה בדקות האלה. אקו מקבלת הרבה יותר ביטחון. דור מיכה. עכשיו חופשי. נחזור לעמדה שלו בקו ימין. הנה בבין. אקו ראשונים על כל כדור. אקו ראשונים. אג'ובל. שוב בן אג'ובל. רוני קאצ'י רצה את הכדור, אג'ובל ניסה לקרוא, ולאט לאט אקו מאבדת את הרגעים הטובים שלה, את המומנטום, ונותנת למכבי תל אביב להתקרב עוד קצת ועוד קצת. עכשיו זה בטוקיו. קיארטנסון, דוד זאדה, לא ראינו מספיק את דוד זאדה בשטח המגרש של אקו. עכשיו הוא מנסה לעבור את פרחת, פרחת עוצר אותו נהדר. קניקובסקי. לא קרה נכון, או ניקאצ'י לא קרה נכון, את קניקובסקי. מה שקורה כרגע באקו, אנחנו רואים כל מתפרצת, רק שלושה שחקנים נמצאים בחלק הקדמי. שאר השחקנים נשארים מאחור, משגיחים אחד על אחד. יש פה פרס חזק מאוד במגרש. אחד על השני, מן טו מן. עוד איבוד כדור. ושוב דור פרץ. פרץ מעביר את זה ימינה, שלושה ברחבה, הנה בא הכדור, ויצחקי חיכה, אבל זה לא הגיע. בן אג'ובל. אין אף אחד בשטח המגרש של מכבי תל אביב, בכחול, וככה קשה. הנה הגיע השלב שבו ה-0-0 קוסם לטוויזר. מה זה קוסם? בסופו של דבר. מחר צ'לסי מול ווסט ברום. האחרונה מול אחת שפעם הייתה ראשונה ועכשיו כבר ממש לא. אז לא קוסם לו 0-0? תשמע, בטח שעכשיו הוא מוכן לחתום על זה, אבל אתה יודע, מכבי תל אביב לא תוותר על המקום הראשון היום. ממש לא. יש לה עוד הרבה זמן, במחצית הזו יש לה עוד 6 דקות. רייכרד מפגיז שם את בטוקיו. הכדור של אג'ובל. יש עבירה. בואו נבחר שחקן מצטיין, כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, בחרו, אולי תזכו בפרס. שלושים שנים מהחיים אנחנו ישנים. הגיע הזמן שנשקיע בשינה שלנו. אירופלקס.
הכדור הוא עגול, ומחסני חשמל, סול! מחסני חשמל! פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, שדרות שאול המלך 33 תל אביב. הכדור אל הז'ובל! אדלר לא ישלוק על דבר כזה. יש עבירה של זינו, ועכשיו הוא רץ לאחור. דור פרץ הולך לרוחב. כמעט ואין עומק במשחק של מכבי תל אביב. אתה יודע איך אתה יודע שאין עומק? שטראוס לא נגע בכדור, אולי חצי שעה. הוא לא נגע בכדור. אולי עכשיו הוא ייגע. יש כדור קרן. תשמע, כדור ברשת גם כן, הוא יכול לא לגעת. בואו נראה את פרחת ואת דוד זאדה, ודוד זאדה... וואו. פרחת ככה נכנס. זה שורקים. אין פה סליחה. תשמע, פרחת... אין פה סליחה. דורש את זה, אבל דוד זאדה שם עליו את הידיים. העבירה התחילה עוד מחוץ לרחבה. לא משנה, הוא... זה שהוא מחזיק אותו. הנה הנגיחה של פרץ בחוץ. כמעט 1-0. דור פרץ, אחד שצריך במחצית השנייה להיזהר מאוד, כי הוא משחק אגרסיבי. וראינו עוד עבירה לפני דקה ש... אבל תשמע, פה פרץ נוגח, אבל גם קרטיסון וגם בלקמן, אתה יודע מה, הם חייבים לקחת את הכדור הזה. הם רואים את המעוף של הכדור, לאיזה כיוון הוא הולך. איך הוא בכוח עם הראש לדחוף את הכדור פנימה? זה יכול להיות פציעה לא טובה, לא נעים. בחור חזק. לא, שאתה נופל על הצוואר, על הראש. חזק וגמיש. לא סתם חזק. טל בן חיים, 3 דקות אחרונות במחצית הראשונה. תראה, אני חושב שבמשחק כזה נגד אקו, מכבי תל אביב מבזבזת שחקן, היא מפסידה שחקן בחלק האחורי. עוד מעט תרחיב בעניין, בינתיים הכדור עולה, יצחקי מנסה ופרחת. נוגח, זאת תהיה קרן. כדור הקרן, 5 צהובים ברחבה, אחד ממתין בחוץ לכדור של בטוקיו. האחד הזה עכשיו משחרר ביתה, בסוף זה התלבש לו, לברק יצחקי. יש לו את זה, זה שחקן מסוג השחקנים שיודע לליבות כדור מהאוויר, את הוולה, את המספרת, יש לו את זה, הוא הכריח את זה הרבה פעמים. יוריד את הגוף כמו שצריך ויחתוך את הכדור. הוא יודע את זה, הוא יודע. שער מול נתניה, שער מול אשקלון. בשלישיות של מכבי תל אביב במשחקים האלה. הוא נכנס לחושר בדיוק בזמן הנכון, ברק יצחקי. אלו שני השערים היחידים שלו העונה בליגה, יש לו 5 בסך הכל. וכאן... דקה אחרונה, מתחילה עכשיו למחצית שהיו בה הרבה אירועים, אבל אין בה שערים. רוני קאצ'י, קניקובסקי, משתף את פרחת והולך ימינה ומקבל את הכדור מול פרץ. קניקובסקי איכשהו שומר על הכדור, מעטל בשניים ומוציא מזה כדור חוץ. תהיה דקה של תוספת מעבר ל-45 הדקות.
הנה פרחת. ברונו, פרחת. טל בן חיים יוציא את מכבי תל אביב להתקפה האחרונה שלה. הייתה התקפה כזו ואיננה עוד. גל שיש. אבל ניכר שאקו נחלשה ברבע שעה האחרונה של המחצית הראשונה. הנה ההזדמנות של אוניקאצ'י. אוניקאצ'י! והכדור הולך החוצה! איזה מצב! לניגרי פיטר, זה לא יקרה לך הרבה בכלל העונה, בטח לא במשחק הזה. יש לי סיפור בשבילך, רייקוביץ' נגע בכדור, אם אנחנו נראה את זה, והזיז את זה החוצה. נכון. ואיך הוא לא שורק קרן. נכון. עכשיו הוא שורק לסיום המחצית הראשונה. אבל איך לא שורקים קרן על זה? המצב של אקו, ממש עם סיום המחצית. אתה גם שומע מוריד את הקהל של כן, אקו, כן, כן. שראה דברים פה, ואנחנו, הקהל של אקו עומד על הרגליים ומוחא כפיים, ויש קהל גדול. ושאם איש המשחק קוראים לו רייקוביץ', זה אומר הכל. לשחק מהר יותר, לשחק מדויק יותר, אלה הדרישות של ג'ורדי קרויף. אנחנו לא משחקים טוב, אומר ג'ורדי, אבל הנה המחצית השנייה שיכולה לשנות הכל, עם כל המחמאות לאקו. כן, אין ספק, אקו שיחקה בחצי הראשון יוצא מן הכלל. היא לא שיחקה לידיים של מכבי תל אביב, היא לא חיכתה למכבי תל אביב, היא לחצה בחלק של מכבי, עשתה את המתפרצות כמו שצריך, הגיעה למצבים. כל קבוצה הייתה רוצה להגיע לכל כך הרבה מצבים. עוד מעט נביט גם אל הספסלים, ויש הרבה מה לראות במכבי תל אביב, אבל בינתיים קיארטנסון ממתין ברחבה, גם בלקמן, והכדור הזה עדיין במגרש, יצא. כן, ואכן הכדור בחוץ. בלטקסה, כדור אל המרכז, בן חיים מרחיק, קניקובסקי, והכדור הזה בחוץ. אבל הנה הפתיחה שמוכיחה שאקו עדיין כאן. כן, אקו הרגישה שהשד לא נורא, היא הולכת קדימה, ממשיכה לנסות להפתיע את מכבי תל אביב, ותשמע, ממשיכה בסגנון שלה. אני חושב שמכבי תל אביב, דיברתי על זה לקראת סוף המחצית הראשונה, מכבי תל אביב היא הפייבוריטית במשחק הזה. היא לא יכולה לשחק עם חמישה שחקנים בחלק האחורי, למרות שאנחנו רואים את דור מיכה שעושה הרבה מאוד עבודה בחלק הקדמי. היא יכולה להוציא שחקן מההגנה, בלם, לשלוח עוד שחקן התקפה כמו אלירה נטר, ולנסות כמובן להכריע את המשחק הזה. טוב, אז ביקשת שינויים במכבי תל אביב, זה עוד לא קורה, אבל בואו נשמע מה קורה שם. רענן. טוב, קודם כל עדכון רפואי, טל בן חיים שבר את אחת משיניו בהתקלות שהייתה לו עם שחקן הקוואי ממש קצת לפני המחצית. ובמכבי תל אביב מדברים בעיקר על לשחק הרבה יותר מהר בחלק ההתקפי, להצטרף לכיוונם של קיארטנסון ובלקמן, ומההגנה מדברים להיצמד גם לקניקובסקי וגם כמובן לבן הז'ובל, לא לתת להם את המרווחים הקטנים גם במצבים הנייחים וגם במשחק הפתוח, כדי שלא יגיעו למצבי הפקעה כמו שהיה בחצי הראשון. תודה רענן, עוד מעט נשמע גם את הצד של אקו, אבל יאב יחכה, כי יש כאן הכשלה. לא, אין הכשלה, ויצחקי נזעק. אולי יש לו על מה. יצחקי נופל, נוגע בכדור ביד, ואין עבירה של רייכרד, כך אומר אדלר. ליאב, אנחנו איתך. כן, איציק סוויזר מנסה לגרום לשחקנים שלו במחצית להאמין שאפשר לשחזר את ה...
יכולת במחצית הראשונה, והוא מבטיח להם שאם הם יעשו זאת גם השערים יגיעו, ובנוסף מרגיעים קצת את בן רייכרט אחרי כל מה שהיה איתו במחצית הראשונה, עם הקריאות נגדו מצד אוהדי מכבי תל אביב, אומרים לו, בן אתה במשחק, אל תתעסק בדברים מסביב, אם תמשיך להתעסק רק במשחק אתה גם תפקיע. גם מוני קאצ'י במשחק, אבל הוא גם בנבדל, וזו בעיה. אקו סיימה במחזור החמישי את המשחק שלה מול בני יהודה בטקו, מאז כל המשחקים שלה הוכרו. האם זה ישתנה הערב עם טקו? בינתיים ברונו פוגע ויצחקי. טוב, אין כאן עילה לכרטיס צהוב, יש כאן פגיעה של שחקן עם גוף גדול. אז יצחקי יותר מדי על הדשא בחמש הדקות הראשונות של המחצית הראשונה. הנה בא הכדור, עולה לפרץ, דיבי מנסה שם והכדור הזה מורחק. עכשיו הז'ובל מוציא קדימה את פרחת, רקו ניקאצ'י על הקו, קו מרכז המגרש, עכשיו הוא דוהר קדימה, ימתין לכדור של בלטקסה עכשיו יכול לבעוט, הנה רגל ימין, פתאום משחרר כדור כזה שאתה שואל את עצמך למה הוא לא עושה את זה יותר. הכדור המדויק, אבל הביתה חזקה. תשמע, עשה את זה בסגנון נהדר, הוא חודר מהאגף השמאלי פנימה לאמצע הרחבה, נותן פצצה, רייקוביץ' רק מסתכל על הכדור, עם הכדור במסגרת, הוא לא יכול להגיב לכדור כזה חזק. ובינתיים מיכה, קצב טוב בפתיחת המחצית הזו, זה כמעט מגיע לבלקמן, אבל ינון אליהו נמצא שם בדרך, הכדור הזה של דוד זאדה, דוד זאדה עם ביתה מרושלת משהו. לא משהו, ברושלת פשוט. יצחקי, עכשיו ברונו, כדור של רייכרד, שוב ברק יצחקי, מסתבך. הנה ג'ורדי קרויף, על הספסל יש לו בהחלט אופציות מעניינות. אלירן עטר קודם כל, כובש השלושה במשחק הקודם מול עכו, כובש השער מול באר שבע, גידי קניוק שחוגג יום הולדת, אהרון שוינפלד, גם רודריגס שם, ואלטמן וריקן, והשוער טננבוים. הרבה אופציות בהתקפה, אבל הנה יצחקי. הכדור לא מגיע אליו. אקו נלחמת בדיוק כמו שנלחמה מול באר שבע, בדיוק כמו שנלחמה מול הפועל חיפה, ולא הבקיע. אולי כאן היא תבקיע. רוני קאצ'י אל השער. הכדור אפילו לא הולך החוצה. זה לא יהיה כדור של רייקוביץ', זה יהיה כדור מן החוץ. אבל לפחות אקו אנחנו רואים שכל שחקן מגיע ל-20-25 מטר, אנחנו רואים שהשחקנים מעיזים לבעוט ממרחקים, ממרחק סביר, וזה בסדר. אז
טוויזר יגיד לך שזה לא בסדר, כי אם כבר מגיעים למצבים, אז צריכים להבקיע. להבקיע, אבל תשמע, מכבי תל אביב לא מגיבה נכון לפי דעתי. הדקה כרגע זה 53, הגיע הזמן שקרויף יתעורר ולא יחכה ל-20 דקות האחרונות. הוא חייב לעשות פה שינויים, יש לו שחקנים שמכריעים משחק. הוא חייב לשנות, אסור לו פה לאבד נקודות. הם מתחממים, הם מתחממים. זה לא קשור, שיגיב, יגיב מהר. עוד לא עשה חילוף ראשון. בוא לא נשכח שאקו נכון לעכשיו לא נופלת ממכבי תל אביב. אתה חייב לעשות את החילופים בכדי להכריע את המשחק. הנה האימות של אדר עם הכוון. הוא כל כך רוצה להיכנס, כמעט נכנס בכוון. בלקמן בתוך הרחבה, מופל, ואדלר אומר פנדל! זה עם הוראה של כוון לפי דעתי. נכון. אתה שמת לב לתנועה? שמתי לב. הנה, בבקשה. ושמתי לב למה שלא קרה במחצית הראשונה בעבירה על פרחת. ואנחנו צריכים לראות את זה שוב. תראה כמה שהכוון חיוור. תשמע, יש... הנה בלקמן, כאן כמובן אין עבירה. שום דבר. לא פנדל. שום דבר. לא פנדל, חד וחלק, לא פנדל. חד וחלק. בלקמן זרק את עצמו. בלקמן זורק את עצמו. תגיד לי, לבלקמן יש צהוב? אתה יודע על התחזות, דבר כזה, אם יש לו צהוב, כן, זה אבל, צהוב אבל שני. אבל אדלר לא חושב שזו התחזות. יש לו צהוב לבלקמן. אדלר לא חושב שזו התחזות. לא, בסדר, הוא שורק לפנדל. ושוב, אדלר הולך לכוון. אדלר החליט בהתחלה להמשיך. תראו, הוא מסמן שאף שחקן לא יעבור את הקו. תשים לב. לא. הוא סימן בשביל שאף שחקן לא יעבור את הקו. בוא נראה. אין פנדל. פנדל. אין פנדל. צדקנו? ירקוני צדקנו. משנה את ההחלטה שלו. תראה החלטה מצוינת. אבל... שים לב, ירקוני הוא זה שסימן בהתחלה. כך אני חושב. יכול להיות שבאוזנייה אולי צביק הלוי עזר לאדלר. אולי אדלר לא הבין, לא הבין את הסימון של, כמובן, של הכוון. בסופו של דבר הוא חזר אליו, מדבר איתו. הוא הבין את זה כבר יותר שוב. טוב כשהוא עמד איתו. אין פנדל, אין פנדל, נו. כן, פסיביות של ברונו במפגש עם בלקמן. דרך אגב, עכשיו הוא יכול לתת לו צהוב שני? על התחזות? לא, לא, זו לא התחזות. זה לא, זה מפגש, זה מפגש שבו בלקמן זרק את עצמו. לא, עזוב זרק את עצמו, הוא זורק את עצמו על הגוף ולכן נופל. זו לא התחזות קלאסית, ואני חושב שההחלטה של אדלר מדויקת. עוד מבט. והמשחק ממשיך, והחלטה אמיצה של זיו אדלר. ולא פשוט להחליט החלטות אחרי שבוע כזה, אחרי סופש כזה. בלקמן. יצחקי, מומנטום של מכבי תל אביב. אלה הדקות שמכבי חייבת לעשות את החילופים. לא יעזור פה, עם חילופים, ייכנס פה דם חדש, שחקנים שירצו להכריע את המשחק, ויש להם את זה. אדום! וכי, תראו מה קורה כאן! תראו מה קורה כאן! במהלך אחד, המשחק הזה משתנה לחלוטין. בדקה וחצי, המשחק הזה מקבל תפנית. וזיו אדלר, שקודם שרק לפנדל ושינה את ההחלטה בצדק, עכשיו מוציא כרטיס אדום. רענן, אנחנו ממהרים אליך, אנחנו רואים את הוויכוח של יצחקי עם אדלר. יצחקי מנסה להיות מנומס, אבל נשמע אותך רענן. אוקיי, בוא נתייחס קודם למהלך הקודם של הפנדל. במכבי תל אביב טוענים, שוב אני אומר, לטענת אנשי מכבי תל אביב, השופט הרביעי
צביקה לוי השתמש במצלמה שלנו כדי לעדכן את השופט ואת הכוון שנמצא לידינו, ליד הספסל של הקבוצות, שלא היה פנדל, כך טוענים במכבי תל אביב. ולגבי האדום. לגבי האדום, אני שוב אומר, כועסים פה מאוד על הכוון ועל השופט הרביעי, על השריקה הזאת של האדום. בואו נראה שוב את המהלך הזה. זה שכועסים זה ברור. אמרתי לך, אבל למה עכשיו הוא לא מתייעץ עם הכוון ועם השופט הרביעי? תראה, יצחקי הלך לכדור. השחקן הזיז את הכדור, שים לב, שים לב. השחקן הזיז את הכדור. אין כאן כרטיס אדום. השחקן הזיז את הכדור, יצחקי הלך לכדור. אין כאן כניסה עם הסטופגס. נכון, הוא הלך לכדור. אין כאן כרטיס אדום. הוא הלך לכדור. בטח לא אדום ישיר. אפילו לא צהוב, אתה יודע מה? תשמע עכשיו. אולי היית מתווכח איתי על הצהוב. הנה פאול היה. יותר מדי חד היה אדלר עכשיו עם ההחלטה. יצחקי הוא גם לא שחקן ברוטלי. הוא הלך לכדור, הזיזו לו את הכדור. בסופו של דבר הייתה פה פגיעה. טוב, עוד מעט נתייחס למה שרענן אמר על צביקה לוי. רענן טוען, לפי מה שבמכבי תל אביב טוען, שצביקה לוי השתמש בטלוויזיה כדי לשנות את ההחלטה. אבל אין חוק אצלנו בארץ של, אתה יודע, טלוויזיה, לא נקשים לטלוויזיה, נכון? לא, לא, לא. או שאני טועה. צוות השיפוט צריך להיות נקי. בכלל, בכלל לא להרגיש שיש טלוויזיה. לא לגשת. אבל קודם כל, זה מה שמכבי תל אביב טוען. זה לא מה שקרה. אבל זה כנראה מה שראו למטה. אז היא אומרת, זו טענה. אנחנו לא יכולים להגיד שזה מה שקרה. תשמע, אנחנו לא חותכים, אנחנו מדברים על זה. נכון. ואם זה נכון, זה לא בסדר. אז קודם כל, החלטה נכונה בפנדל, החלטה שגויה להרחיק את ברק יצחקי, ועכשיו, בעשרה שחקנים, יהיה קשה למכבי תל אביב לנצח כאן את המשחק הזה, לחזור אל הפסגה. והנה אקו, עם מוניקאצ'י, הכדור הזה גבוה. תשמע, היו פה שני שחקנים שיכלו לצאת מהמשחק. א', בלם אחד, שאמרתי שקרויף משתעה יותר מדי, ועכשיו עלה לו ביוקר. על כל מה שאמרתי, לקרויף עלה ביוקר. עכשיו הוא פחות שחקן, קשה לו להחליף שחקנים, יש לו את בטוקיו, שלא עושה כלום על המגרש בטוקיו. כמובן, בלם שהוא היה יכול להוציא ולהכניס שחקן התקפי נוסף, יש פה פחות שחקן, יש לו בעיה כרגע, למרות שהוא חייב לעשות את החילופים. בכל זאת, מכבי תל אביב זה מכבי תל אביב. אני חושב שאם יצא בלם גם בהמשך, אני חושב טעות גדולה מאוד שקרטינסון יוצא ואתר נכנס. אתר צריך להיכנס, אתר צריך להיכנס, אבל לא על חשבון קרטינסון. אתר נכנס לשחק, קרטינסון בחוץ. ועכשיו דוד זאדה, בלקמן, מעל השער. נבדל. אוקיי, הרבה רגעי מחלוקת של הדקות האחרונות. אנחנו, בואו נראה אותם שוב. קודם כל, הפנדל שיהיה שוב, שוב. לא, לא, אין פה פנדל. רואים, הייתה נגיעה בקרסול פנדל. טיפה, קרסול לקרסול, אבל לא ששורקים פנדל. אין כאן פנדל, אדלר פוסק כן. אחר כך משנה את ההחלטה. אבל זה לא מה ששינה את המשחק באמת. הנה, ירקוני אומר, אני לא ראיתי פנדל. אני לא ראיתי פנדל, זה מה שאומר ירקוני. עוד מעט נראה את ההחלטה. אז מי אמר לו הנה, פנדל? פה, בוא נראה שוב. תשמע, אני מסייג את מה שאמרתי על הצהוב. צהוב, אולי כן, בטח לא אדום. קניקובסקי. זה שד, השחקן הזה שד. עדיין 0-0 כאן. קניקובסקי בועט, הכדור הזה בחוץ. לירן, בדיחה. בדיחה, מכבי תל אביב עם שני שחקנים, פרץ ובטוקיו,
אלה שחקנים 90 דקות צריכים לנהל את מכבי תל אביב, את כל מרכז השדה של מכבי תל אביב. התקפה למעלה, הגנה למטה, חמישה שחקנים, זה לא יכול ללכת הדבר הזה. שחקן חייב לעזוב מאחור, אחד הבלמים, לעזוב את המגרש, אין פה הרבה ברירות. להכניס עוד שחקן נוסף, או באמצע המגרש שיעשה את המשחק, או בהתקפה. אבל אקו באמת במבחן גדול, כי אם עכשיו היא מפסידה את זה, אז היא בבעיה גדולה. היא צריכה להוציא כאן נקודה אחת לפחות, אם לא שלוש, והאופי של מכבי תל אביב עומד למבחן גדול עם 10 שחקנים. בואו נראה אותם. הנה מיכה. ראינו כבר את מכבי תל אביב ב10 שחקנים מול מכבי חיפה, ממש בפתיחת העונה. עושה בית ספר למכבי חיפה, כך שהיא יודעת לשחק גם עם 10 שחקנים. בוא נגיד שעשרה שחקנים של מכבי תל אביב יכולה להיות שווה את הפועל אקו. אין פה חוכמות, אם הקבוצה משחקת, אבל הקבוצה לא משחקת. אג'ובל מגיע לכדור הזה, הנה בום! ורייקוביץ'! איזה בום. איזה שוער! רייקוביץ' מציל שער בטוח. אמרת בום, תשמע, הכדור נוחת לו על הבולה, שים לב, הכדור נופל פעם אחת. פה הוא מכניס את הרגל, תותח. רייקוביץ' מוציא את זה כמו גדול, תשמע, מכבי תל אביב צריכה להיזהר מאחור. אנחנו מדברים על שלושה בלמים ואג'ובל במשך כל המשחק. מגיע למצבים, שחקן חופשי ברחבה, איזה שלושה בלמים, זה קרקס מה שהולך שם בחלק האחורי של מכבי תל אביב. יושב פה לידי בחור עם הרבה ניסיון, והוא אמר לי במחצית שלושה שערים. יש 25 דקות שיהיה, הכדור עולה, רייקוביץ' מאגרף, עכשיו מיכה. אתה עדיין מאמין בשלושה שערים? קודם כל בניתי על הפנדל. לא, אבל יש לנו אחלה משחק, אבל יש סיכוי, יש רואים. מצבים, יש הרבה מצבים, בוא נראה. אולי זה יגיע עכשיו עם אתר, עובר אחד, לא עובר את השני. יש שם נגיעת יד, אדלר אומר להמשיך, ועכשיו הכדור נשלח, אין שם נבדל. האם זה 1-0? הנה אוני קאצ'י מוכשל, ובן חיים עושה את זה נקי על פי אדלר. הוא הלך עם הגוף, עם הצד, לא עם רגל ולא עם ידיים, ועשה נכון בן חיים. כן? אתה חושב שלא קרה? שלחץ אותו. כן, כן, יש לי הרגשה שלא הייתה פה נגיעה. לא ברגל ולא ביד. היה עם הכתף דחיפה, הייתה דחיפה עם הכתף, אבל די חוקי. עטר. עכשיו מכבי תל אביב היא ב10 שחקנים, אבל תוקפת, מנסה בכל זאת לכבוש שער. תגיד לי, הוא מוציא את קרקלינסון, עכשיו יש הרמה. אין אף שחקן, שחקן אחד של מכבי תל אביב בתוך הרחבה. ככה אפשר לעשות גול, ככה אפשר לנצח. אתה יודע מה, אני הייתי עכשיו מכניס גם את ריקן וגם את קניוק. הנה, דבר אליי שיהיה, רגע, רגע. הנה, עם הכתף, הוא דוחף. עם הכתף, די חוקי. לא ראיתי פה... לא יש כלום. לא ראיתי פה עבירה. תשמע, יש בספסל גם את קניוק, גם את ריקן, שני שחקנים מאוד תוססים, מהירים, זריזים, שיודעים כדורגל, יודעים להכניס כדור חכם. קרויף חייב להכניס, להכניס את השחקנים האלה. למה הוא מחכה? הדקה 66, למה הוא מחכה? תראה, שלושה בלמים מאחור, תראה. פרץ. יוצא קדימה. ובועט החוצה. בואו נבחר שחקן מצטיין, כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, בחרו, אולי תזכו בפרס. נפח גדול, מחיר קטן. 18 ג'יגה ב-24 שקלים ו-90 לחודש. גולן טלקום. סובארו פורסטר 4x4, בשנת השיא שלו. סובארו, we believe in four. ביין ואלכוהול, ברור שזה בנה. לעשות שמח. אז אולי דווקא טוויזר צריך לחשוב על חילוף, אולי דמראוי, אולי סיראז' נסאר. לא, לא, הכל לא צריך חילוף. הכל משחקת נכון, יוצאת עם מספיק שחקנים בחלק הקדמי, מגיעה למצבים, מזל שיש את רייקוביץ' בשער,
תשמע, אקו עושה עבודה טובה. עוד מעט מוחמד ייכנס לשחק באקו. בינתיים פרץ. תראה, אין התקפה בכלל במכבי תל אביב. קניקובסקי, הז'ובל עייף, לא מצטרף להתקפה. קניקובסקי, הכדור הזה הולך לקרן. אבל אני הסתכלתי דווקא על בן הז'ובל, שלא פותח בצד ימין, והוא עייף. אבל קניקובסקי נהדר. הם עושים עבודה רצינית מאוד בחלק הקדמי. הם מאיימים הרבה מאוד על השער. בוא נדבר על האיש הזה, שחקן נהדר. כן, דיברנו עליו. הוא שחקן, קניקובסקי, שחקן יוצא מן הכלל, מהיר מאוד, מכין כדורים. הוא מעביר את כובד המשחק מההגנה להתקפה מהר מאוד. תשמע, אני אומר לך, אקו מפתיעה אותי בגדול. הנה בא עוד כדור, והנגיחה הולכת החוצה. עוד מצב אחד גדול לאקו. וגם הפעם, ינון אליהו. אם תראה את פרץ, נוגע בו מה שאף אחד לא ראה. אם פרץ עכשיו, תסתכל. תראה את פרץ, נוגע בו בזמן שהוא הולך לנגוח. לא, מזיז אותו לא, טיפה. לא, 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 זה לא פאול, לא כלום. הוא לא נותן לו חופש, הנה פה. הוא לא נותן לו את החופש של נגיחה, אתה יודע, להיות חופשי ממש ולגעת. זה חוקי, זה בסדר, זה שום דבר. אבל הוא לחץ אותו והיה בסדר. מצד שני, אנחנו ראינו פה שעכו, אתה יודע מה, קרובה מאוד, קרובה מאוד. מכבי תל אביב, הוא ויתר על ההתקפה, קרויף. זה לא יכול להיות שמכבי תל אביב משחקת עם חלוץ אחד, אלירן אתר. זה בדיחה. במקום להוציא את בטוקיו, להוציא, ולהוציא בלם, שני שחקנים עכשיו, מהר להוציא. אין לו זמן, למה הוא מחכה? הוא חייב ריקן. גם את ריקן וגם את קניוק, שניהם. ולשחרר את מיכה, את דור מיכה, לשחרר, שישחק למעלה, לא מגן ולא כלום. כן, אדלר שודק גם הפעם עם העבירה. לירן, הוא חייב את דור מיכה לשחרר לחלק הקדמי. דור מיכה זה שחקן חכם, שחקן ערמומי מאוד, שחקן שיודע להכניס כדור חכם. זה מה שמכבי תל אביב צריכה בחלק הקדמי. רבע שעה כדור עונשין. כדור נייח ליבות, רבע שעה, תסתכל, תסתכל, אספה, עשו אספה, יש שם כדור. כי גול צריך לתכנן, זה לתכנן עם השופט, יודע. עם השופט לתכנן. שחקו מהר, זה דקות של מכבי תל אביב. אתר מולקו כבש ככה, עולם לא ממך כזה. אין בעיה, אפשר לכבוש קודם כל, אבל שחקו מהר, הזמן שלכם לא של אקו. שישה שערי ליגה, שבעה בסך הכל, מחצית הכמות מהשישה. הוא כבש מול הכחולים האלה. הנה הביתה שלו, לא עובר את החומה האתר. איזה טעות הוא עשה עם קרטינסון. במקום להשאיר אותו בשפיץ עם אלירן אתר, אתה יודע מה, הוא היה ממוטט את מכבי, את אקו. ריקן מצד אחד, אליקו בלה בצד השני. והעניין הוא שהקבוצה בעשרה שחקנים תוקפת, והקבוצה עם היתרון המספרי יוצאת למתפרצות. השאלה היא אם אחת המתפרצות... אקו יותר מסוכנים. נכון, נכון. רצף של עשרה, רואה, רגע. וואו, פיצץ אותו. הצהוב ביד, הצהוב מוכן. הייתה כניסה, עריפה מאוד. ורייכרד, כן, כן, ורייכרד. הוא לא יכול בלי זה, לוחץ את היד לאדלר, רוצה לומר לו, תודה, תודה, שלא הרחקת אותי. לא, זה צהוב, זה צהוב. כמו של... כמו ליצחקי. זה פחות או יותר כמו יצחקי, נכון. כמו ליצחקי זה היה. בדיוק כמו ליצחקי. הישר לחדר העריכה של דיבור צפוף. רענן, אנחנו איתך.
קודם כל נעדכן שמאוד מאוד לא שקט על הספסל של מכבי תל אביב, וראינו עכשיו חילוף קצת יותר התקפי, טל בן חיים הבנם יוצא עכשיו, אבי ריקה ניכנס במקומו, ישחק בקישור וגם באזור הכנף כדי שאופיר דוד זאדה יוכל לעלות ואבי ריקה יוכל לסגור אותו שם באזור אגף שמאל. בעלה על הדשא. ליאב, אנחנו איתך. כן, אחרי אותו מצב שאוניקאצ'י הלך אחד, אחד מול שלושה בלמים, הסתובב איציק טוויזר ואומר, אנחנו צריכים יותר מהירות, ואז הוא קרא אליו את אליקו בלה, כך הוא מבקש לקרוא לו, ואומר לבלה, יש עכשיו שטחים בהגנה של מכבי תל אביב, תנסה לנצל אותם. 16 דקות נותרו. וויזר בדרך לתוצאה מצוינת, 0-0 מול מכבי תל אביב, אבל צריך לזכור שבאר שבע כבשה אחד קטן וניצחה כאן, גם הפועל חיפה. רק פעמיים ניצחה עכו בבית. האם היא מסוגלת גם לנצח את המשחק הזה? בכל מקרה מכבי תל אביב משחקת עכשיו עם שני בלמים לירן, שולחת שחקן את ריקן למגרש, עכשיו הקבוצה הרבה יותר התקפית, עכשיו יש להם הרבה יותר סיכויים. הכדור של בטוקיו. עכשיו מיכה. שוב בטוקיו. הצהובים מתקרבים. בלקמן, הייתה שם נגיעת יד. הנה הכדור שלו, ואחת אפס! אלי רמטר! רבע שעה לסיום, ועשרה שחקנים, ועכו נאיבי. ומכבי תל אביב, ווינרית! אלי רנטה, השביעי העונה הרביעי מול עכו. סוף כל סוף, קרויף מוציא בלם, מכניס את ריקה, מכבי תל אביב שונה לגמרי, לגמרי. עושה את זה ועושה את זה, והחילוף הזה היה מתבקש. ושימו לב איך הכל מתחיל מאיבוד של קניקובסקי על הקו, היציאה קדימה, מיכה, בלקמן. ואתה, אתה לריבאונד, שטראוס עודף, הישר לרגל שמאל הרבע של אתה. איזה בעיטה אבל נהדרת של בלקמן. אתה יודע מה, לא היה ברירה לשוער רק להדוף את הכדור הזה, אבל לצערו הכדור מגיע כמובן לאלירה נתר, שעושה את זה בכלילות, בשקט, אין ספק. מה שהיה מתבקש כמובן נעשה, ובסופו של דבר מכבי תל אביב כותפת עכשיו את הפירות. כן, המבט אל תוצר קבוצת הנוער של מכבי תל אביב, קניקובסקי, ביכולת נהדרת הערב הזה, אבל נשכח את הנהדרת הזו, כי הוא איבד כדור בדרך אל הרשת, בדרך אל עוד שער של עטר, האם שער ניצחון שני ברציפות של עטר, הכדור הזה כמעט מגיע לבלה. רן, אבל אל תשכח, איבוד הכדור היה כמעט באמצע המגרש. נכון. והיו שם הרבה מהלכים נוספים. איזה כניסה נהדרת פנימה, מימין לשמאל. כן, הנה השער, גם הייתה נגיעת יד בדרך, אבל כמובן שאדלר אפשר יתרון. בוא נגיד שזיו אדלר, במשחק שהוא שופט בו טוב, עם טעות אחת קריטית של הרחקת יצחקי, עכשיו נרגעתי, אם מכבי תל אביב מנצחת, אז ישכחו לו כנראה את הטעות הזו, זה לא משפיע על תוצאת המשחק. ובכל זאת,
לאקו יש עוד צ'אנס, ליאב אנחנו איתך. כן, סיראז' נסאר נכנס במקומו של גבי קניקובסקי, שמרגישים שקצת התעייף בדקות האחרונות, ובת השער הזה שספקה הקבוצה, גם המאמן, גם האנשים על הספסל, פשוט תפסו את הראש ולא מאמינים. הנה גם קניקובסקי כאן דופק בחוזקה. הנה פלקמן בתוך הרחבה! ואדלר אומר פנדל. וגם הוציא כרטיס. ועכשיו נדמה לי שהוא צודק. אני מתחיל להאמין לך, שיר. בוא נראה, קודם כל בוא נראה מה יקרה. אתה שלושה שערים? מתקרבים? בוא נראה. מה אתה אומר? פנדל או לא? פנדל או לא? גבולי מאוד. גבולי מאוד. רד קרוי. חשבתי קודם שכן. אני לא ראיתי משיכת חולצה, אני ראיתי את בלקמן מעט מאבד שיווי משקל. בוא נראה את הפנדל. אבל יש פנדל במכבי תל אביב עם בלקמן. עם 2-0 בדרך חזרה אל הפסגה. השביעי העונה של בלקמן. ומכבי תל אביב עשויה מחומר מאוד מסוים. לא רק הערב הזה, בכלל בסיבוב השני. סיבוב של קבוצה עם רק מטרה אחת בעיניים. סיבוב של אליפות, למרות שהדרך עוד רחוקה, אבל בדרך אל השמינים מתוך 9 משחקים, עם כל כך הרבה ניצחונות של אופי, זה ניצחון של אופי, 2-0. תשמע, מזה יהיה קשה לחזור. הקבוצה מאוד נחושה. החילופים כרגע היו נכונים, והפכה להיות בעצם שיש עוד שחקן עושה בחלק הקדמי, שעזר מאוד בוא נראה פה. תשמע, גבולי, יש פה משיכה לאחור. יותר גבולי מכן. תראה, הוא מושך אותו לאחור, הוא מושך. יכול להיות, תשמע, יכול להיות. קודם כל הגיע איבוד שיווי המשקל של בלקמן, אבל יכול להיות, כן. וזה המצב. תשמע, מכבי תל אביב... והפועל עכו נדמה לי התיישה. מכבי תל אביב יודעת, 10 שחקנים ו9 שחקנים, זה לא מעניין אף אחד. מה שמעניין, מכבי תל אביב פוחדת, פחד, מוות. באר שבע נמצאת מאחוריה, היא פוחדת מהדבר הזה, היא פוחדת לאבד נקודות, היא הולכת כל משחק על כל הקופה, אין לקבוצה הזאת ברירה. היא חייבת לשחק בסגנון הזה, לקחת נקודות. וזה האיש שלה, ניק בלקמן עם ביתה ראשונה שנעצרת אצל שטראוס, ובדרך נמצא שם עטר. והוא גם מבקיע מהנקודה אחרי שהוא מוכשל, הוא הוכשל פעמיים הערב הזה ברחבה. פעם אחת אדלר מחליט נכון, בפעם השנייה נדמה לי שלא. אבל הפעם אין ריצה של שחקני עכו. ועכשיו מיכה, אני מזכיר לכם, יש קבוצה בעשרה שחקנים. זו דווקא הקבוצה שמובילה והבקיעה כאן 2 שערים ב6 הדקות האלה, האחרונות. הנה מיכה. עוד כדור לעבר השער. גם ריקה ניסה את מזלו, וזה לא עובד. בואו נבחר שחקן מצטיין בפעם האחרונה. כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, בחרו, אולי תזכו בפרס. We believe in 4 סובאו. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, שדרות שאול המלך 33 תל אביב. הוא תמסור כבר! במשחק אתם לא שולטים. בטורנדו טופ אינברטר, כן. רמינוביץ' נכנס במקום פרחת. עוד מעט ננסה לתפוס מאוד זווית את הפנדל הגבולי של בלקמן. בשבוע הבא מכבי תל אביב תארח את רעננה. אחר כך היא תארח את הפועל חיפה.
טיסה לאשדוד, היא תסיים את העונה בבית מול מכבי פתח תקווה. כל המשחקים האלה אלו משחקים שהיא יכולה לנצח. רייקוביץ' מאגרף, היה גם נבדל. הנה התחממות מיותרת, ינון אליהו שם נתקל בחבורה צהובה, אבל נרגעים. רייקוביץ' מקבל טיפול או שהוא מתאושש? בואו נראה את ההכשלה שוב שיהיה, הנה שוב הפינה לשיפוטנו. מה אתה אומר? הוא מושך אותו, אין פה פנדל ברור. הוא מושך אותו? כן, פנדל ברור. הוא לא מושך את החולצה שלו. לא, לא את החולצה, את היד, את כל הכתף. הוא לא מושך כמו שג'ורדי מושך את צביקה לוי. ויואב זיף מסביר לג'ורדי, אל תרתח, הוא אומר לו. לא, יואב אומר לו, אשאיר לי אותו, אני אשמור על הבישית. אבל עכשיו ראינו, גירן, משיכה בכתף, ביד מלאה. שים לב לשעת המשחק, מכבי תל אביב תפתח את המחזור הבא מול רעננה. ותוכל להגדיל את הפער לפחות מביתר, מחר נראה מה תעשה באר שבע, אבל בפתיחת המחזור הזה היא תוכל לנצח ולהמשיך במומנטום הפנטסטי שלה. כן, אבל אין ביטחון, אתה ראית גם היום, אין ביטחון שגם רעננה, גם לקבוצות מסוכנות יכולות לקחת לך נקודות. בני יהודה עשתה את זה למכבי תל אביב. לאקו נותרו עד סיום העונה שלושה משחקי חוץ, שיהיה באשדוד, במושבה מול מכבי פתח תקווה. תראה, אקו יכולה לקוס רק על עצמה. היה לה את המצבים שלה, ויותר מדי מצבים לקבוצה שבמקום האחרון נגד מכבי תל אביב, והיא לא עשתה את זה. וגם בטדי, אתה הפסקת אותי אז משחק בטדי, עוד משחק חוץ. נסיים את העונה כאן בבית מול קריית שמונה, ואין ספק ש... המשחק הערב הוא סמלי. אקו הייתה בעניינים, הייתה עם המון מצבים והמון אפשרויות, והיא יורדת מנוצחת מול יותר שחקנים, מול פחות שחקנים, עם יותר שחקנים. זה מה יש כנראה העונה להפועל אקו, עם כל הבעיות, עם הורדת הנקודות, יהיה לה קשה לשרוד. בייחוד אחרי ערב כזה מתסכל. הנה בא עוד כדור, וזה הולך אל הידיים של רייקוביץ'. טוב, ראינו כאן את ברונו איבן, אני חושב ש... אותו הדבר, אותו מרפק מה שלפני כן אנחנו ראינו שבלקמן נושא במחצית הראשונה. ברונו איבר, נסה לעלות ראשון לכדור. בעלה עושה תנועה, הכדור הזה הולך אל הז'ובל. הרבה ביטחון במשחק של מכבי תל אביב. שוב בן הז'ובל, מוטש, פשוט מוטש. הוא מוטש אולי מההחמצות. זה מעייף להחמיץ. נשמע, היה לו מצב עם הראש. קשה להחמיץ כדור כזה. טוב, הבטחת לי שלושה שערים. בואו נראה אם אנחנו עומדים בכמות הזו. בלטקסה ודוד זאדה, אחד מכל צד, אלה הרצים למרחקים. והנה החילוף האחרון של ג'ורדי שוינפלד, יחליף את בלקמן. שמת לב שני השחקנים, זה שני שחקנים שמשחקים עם המגן השמאלי, שניהם. נכון, נכון. גם בלדקסה וגם דוד זאדה. בואו נשמע את רענה. קודם כל נעדכן אתכם שמי שהיה אמור לצאת הוא דור מיכה, שגם כן ככה טיפ-טיפה סוחב רגל, אבל אחרי הפציעה האחרונה של ניק בלקמן, מחליט ג'ורדי קוד ממש בשנייה האחרונה להחליף את זהות המוחלף. ניק בלקמן יוצא ואירון שויפל יתפוס את מקומו בחלק הקדמי של ההתקפה.
ברונו איבה. שתי הדקות האחרונות מתחילות עכשיו, תהיה גם תוספת. הכדור הולך אל שיש. אג'ובר. טוב שיהיה, חייבים להגיד כמה מילים טובות על המכונה הזאת של ג'ורדי קרויף, כשבעשרה שחקנים, אנחנו רואים כבר בפעם השנייה העונה, כשמורחק לשחקן והיא עדיין לא רואה את היריבה, לפחות מהרגע שהוא חק יצחקי, אם סופרים את החצי שעה פלוס הזו, את הפחות מחצי שעה קצת, אז מכבי תל אביב לא נראתה כאחת עם פחות שחקנים. אני לא מסכים שהייתה מכונה, היא בסך הכל זה נכון. לא, אני מדבר מהרגע שבו היא הייתה עם עשרה שחקנים, אתה לא הרגשת את זה. לא הרגשת, בגלל השינוי שיצא טל בן חיים, הבלם, הוא הכניס שחקן קישור, היה כבר, למי, הם שיחקו עם הכדור כבר. לא היה זה בעיטה סתמית להתקפה, אלא שיחקו עם הכדור והניעו את הכדור, בסופו של דבר הגיעו למצבים. אג'ובר מקבל את הכדור עכשיו. מנסה וגם מצליח לייצר ביתה! והכדור הזה לחיבור והחוצה. אז נקרא לזה גם חוסר מזל של אג'ובר. תשמע, בכל זאת, עוד החמצה. אם אג'ובר היה יוצא היום עם שלושה, לא היית מתפלא. כן, הוא הגיע למצבים שהוא יוכל לצאת היום ענק, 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 גדול. איזה כדור, כן, איזה כן, סיבוב. כל כך לכדור. קרוב, ביתה נפלאה, אבל היה חסר. ארבע דקות, בכל זאת התווכחו הרבה עם השופט. כזכור בהפסקה שהיא הבטיח שלושה שערים, הוא עדיין ממתינים לשלישי. אתה מצחיק. אתה בדרך כלל מקיים את ההבטחות. בדרך כלל כן. משהו בעל. כדור ארוך. הנה בעלה. כדור אל המרכז, והנגיחה הולכת החוצה. עוד ניסיון, עקר, הפעם רבינוביץ'. ראית כמה מצבים היה יכול להיות בסופו של דבר השער השלישי שאנחנו דיברנו עליו? שלושה שערים. אבל לא משנה, משחק של 2-0, תוצאה יפה. משחק עם המון המון אירועים ראינו כאן. מצבים, תשמע, אני... אין הרבה משחקים עם כל כך הרבה מצבים לשני הצדדים. אז הצד הצהוב באושר מאוד. והיציאה קדימה עכשיו של הפועל אקו לנסות ולכבוש לפחות שער לצמק. במשחק שבו היא הייתה ראויה לשער אחד. לפחות. רבינוביץ', ברונו איבה, מכבי כבר לא משחקת, היא מחכה לשריקה. השריקה תגיע בעוד דקה וחצי. קבוצה שלוקחת 25 מתוך 27 נקודות אחרונות. קבוצה שדוהרת לאליפות. מכבי תל אביב מדלגת עם שתי נקודות מעל ביתר. רחוקה 5 מהפועל חיפה. you
ארבע מבאר שבע, לא? נכון לרגע זה, אם אני לא טועה. החבר שבע יכולה שוב להיצמד למכבי תל אביב. שוינפלד, ויש כאן עבירה. לא, אין עבירה, אומר אדלר. קשה להיות שופט, קשה להיות שופט באופן כללי, בטח בכדורגל הלחוץ שלנו, ואדלר, שהוא שופט טוב, אבל היום היו הרבה רגעי מחלוקת, בחלקם אדלר צדק, אבל גם טעה. זהו, הוא מסיים את המשחק הזה, והבשורה האמיתית היא, שוב במקום הראשון, מכבי תל אביב עם 2-0 במשחק לא גדול שלה, אבל האופי של מכבי תל אביב השנה משחק תפקיד מרכזי עם 10 שחקנים, בלי האיש הזה שמורחק, שלא בצדק, היא מנצחת.